הגעתי למקום הזה ולא הבנתי מה חבל החיים בשביל ציון בתעודה אם אתה לא תצליח פה אז יבוא תעבוד ימה אתה חולה הם העבירו כבר עמוד המורה מזכיר לי כל המשה אני גרוע כל התלמידים כבר מחכים לסוף שבוע והמהלך הזה תמיד נשאר קבוע יא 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 שקל לבורות אין לי לא תהיה בגרות כלום המורה מציין לי את השכל הוא עקום בום שקל לבורות אין לי לא תהיה בגרות כלום המורה מציין לי את השכל הוא עקום יש לי דון הריטלין בתיק אני מפוקס אין לי תיאבון בשיט אחי שמה לך פס למקום אני מגיע בשביל נטו חברים הבעיה העיקרית שיש לי אלף חיסורים אני לא מבין את הדברים לא מבין מה היא רוצה אני חושב שהמקום הזה כבר את עצמו מיצה מי מיצה? מה מצא? תן לי רק בס שקל לבורות אין לי לא תהיה בגרות כלום המורה מציין לי את השכל הוא עקום בום שקל לבורות אין לי לא תהיה בגרות כלום המורה מציין לי את השכל הוא עקום בום שיט מה קרה? אני לא מבין אותה רק עכשיו קלטתי עתיד שלי תלוי בה מה? איך זה הגיוני? הם רצים בחומר ואני נשאר אני לא רוצה להתפגר כאן לא רוצה להישאר כאן הבית ספר זה מקום מושלם סתם אני צוחק המורה קלטתי מי הוא מתעסק אני הצבעתי כי אני במל אמת לא עשיתי חטא עברתי את הכיתה הזאת כי חייבים להישאר ביחידות הכי טובות והמורות לך חופות ואתה לא מבין פה כלום ואם אתה צריך עזרה אז יאללה גבר קום שקל לבורות אין לי לא תהיה בגרות כלום המורה מציין לי את השכל הוא עקום בום שקל לבורות אין לי לא תהיה בגרות כלום המורה מציין לי את השכל הוא עקום בום סליחה, הקשבה אליי, זוהר, תפנה את ההקשבה, תשומת לב אליי, זיינשטיין, המורה שלכם לתרבות חולה היום, אז מהיום ב-10, יש לכם שיעור חופשי, מורה מחליף ששמו. נכון, נשתה? אם הציצול הוא בשבילי, קחו כדור, אל תקשיב, אתה תהיה בפוקוס, ככה דור, תבין ללמוד מהמורה שלך זה אסור, אתה תלמד הרבה יותר כשתצא מהשיעור. אני המורה שלך לתרבות רעה, גם היום במשק זה משכורת של מורה, איך אתה תלמד ממישהי שעוד לא הצליחה להרוויח את המינימום ממה שהיא הרוויחה? הולה, שקט, מה את עצבנית? הוא חולם על פאקינג אוטו, את עוד באה במונית. את לא קמצנית, את עוד קמצנית, ואף פעם אף אחד לא ישאל אותך איפה את חנית. שקט, עכשיו אתה תקשיב לי, סתום את הפה, רוצה לראות עכשיו שאתה מגיב לי. מהיום אתה תצעק, אף אחד לא יגיד לי, מה אני רוצה להיות, מה הכי מתאים לי, מה הכי מגניב לי. שקל לברד, ניצור זהב מכסף, מסתפקים חוט הערד. אף אחד לא שרד עוד יום שלם פה בבית ספר, לומדים לקרוא מגוגל, לא החזיקו פאקינג ספר. שקל לברד, אין לו יש לו רטלין, היא מסיינת לו את המוח ולא שמה וזלין. נשמה תוריד תפילין, אל תקשיב לאף אחד, כי רק אתה לעצמך תרוויח ש... שקל לבורות, אין לי לא תהיה בגרות כלום המורה מציין לי את השכל הוא עקום בום שקל לבורות, אין לי לא תהיה בגרות כלום המורה מציין לי את השכל הוא עקום להיות שונה זה לא מוזר, להיות מוזר זה מיוחד אני מבין פה את כולם, לא מבין פה אף אחד אז מה עם הכל הברזות וחיסורים ואיחורים הזמן שלי יותר חשוב עושה את מה שלי מתאים מה שלי מתאים